מה? אפשר לשחק. תביא רגע, תסגור, אתה רוצה לראות את המציאות? זהו. אפשר לשחק. תחכה. בוא ניתן מה ברוך אתה אדוני לבן ברוך האדמה. מברך? אבא זה מגעיל. אבא מותר לרוץ כאן בלי נעליים? כן. כן. גם אני בא איתך. אני גם בא איתך. רגע, גם אני. איזה רעיון יש לך? חבל על הזמן. גם אני. הזאת, חבל על הזמן. גם אני. גם אני. תעשה שוב. זה רק עכשיו התחיל. איזה מצחיקה את. עכשיו לא יהיה לי מזכרת. יאללה, בוא נחזור, עופר. יאללה, בוא. עכשיו זה מצלם. איפה לוחצים? לא צריך לראות, זה וידאו. ברגע זה אנחנו מבטלים לחלוטין את כל הסטרא אחרא למינה. במיוחד את הטלוויזיה למינה. ואת תולדותיה, שזה כל המחשבים והמחשבים למיניהם. תראו. רגע, זה קליפה קשה. רגע, זה קליפה קשה. עשה אור. זהו, ברגע זה. הנה, תראו כולם איך הסטרא אחרא התבטלה. לעולמי עד. יאללה. עשית חור במרכז. סטרא אחרא. במרכז. ביטלנו את הסטרא אחרא. טבח שבו. למינה. זה גם חם. הייתה את כל היוטיוב והשמוטיוב והפייסבוק ושפייסבוק וכל האלה למיניהם. כל אלה למיניהם. ריבונו של עולם, הנה, אתה רואה? הנה, רואה ריבונו של עולם, הנה, רואים כולם? לבטל כל הסטרא אחרא למינה. אמן. אמן. ותראו מה אני אעשה עכשיו? יו, יש, בואנה, מזוזה בפנים. תראה? הנה, זוזה, קח אותה. תראה? אתה לא רואה? רגע, תן רגע. תראה מה מצאתי, בואי תראה מה מצאתי, את לא מאמינה. בואי תראה מה מצאתי. את הטלוויזיה למינה. ואת תולדותיה, שזה כל המחשבים והמחשבים למיניהם. תראו. רגע, זה קליפה קשה. רגע, זה קליפה קשה.